נציב יום לעילוי נשמת זרחיו בן חונה דוז, מנוחתו עדן, ולכל הנשמות שאין מי שאומר עליהן קדיש. אני הייתי במצרים, פרק מ"א. כל תרועת חצוצרות המלחמה פילח את חלל האוויר. פקידי המלך יצאו דחופים לכל רחבי הממלכה לגייס כל איש יודע חרב אשר שרד את 10 המכות. הכרוז הבטיח הטבות מפליגות לחיילים, גנזי המלך הרבים ייפתחו לצבא, משכורות ענק ישולמו מראש וביד רחבה. המלך בעצמו ילך בראש הגדוד כהפגנת ביטחון עצמי בניצחון החד משמעי, נטול כל סיכון. אנחנו יחד ננצח. אין רצוני בכספם וזהבם של היהודים, כל רצוני הוא לשתות את דמם, הצהיר באכזריות אופיינית. לא נחזור עד שנשמיד את כולם. במחווה ודוגמה אישית רתם המלך בעצמו את מרכבת הקרב המלכותית. בנחישות אופיינית הכפיל את עוצמתה, 4 סוסים אבירים מרשימים בחוסנם נרתמו אליה, רוקעים ברגליהם החזקות, כמאיימים לרמוס את אשר יהין לעמוד בדרכם. השרים קלטו את הרמז, מיהרו אף הם לעשות כן, מפיחים רוח התנדבות מרוממת בקרב המתגייסים הנלהבים. לצד מרכבת פרעה מחופה בזהב שבוץ יהלומים, ניצבה אכן מרכבתו ההדורה של המשנה, מאובזרת אף היא בכל כלי זין, מוכנה ליציאה מהירה לצידו של המלך. המרכבות שידרו תחושת רוגע, אין זו גיחה לקרב רגיל הסיקו החיילים. לקרבות ממשיים לא מצרפים את המשנה למלך, תפקידו להישאר בעיר הבירה מוכן להזנקת תגבורת כוחות רעננה בעת הצורך. מסתבר שהיציאה הזו טיול אביבי נעים, המאפשר להשאיר את הממלכה לזמן מועט ללא שר בכיר שפקח עין. מצב הרוח ברחוב המצרי גאה, האווירה התחשמלה, צחצוח חרבות נשמע באוויר, הגאווה הלאומית חוזרת לעצמה. הנה הצבא האדיר עומד שוב להראות את כוחו גבורתו, להשיב מנחת אפיים לעם שכה דכדך והשפיל את גאוותם בתקופה האחרונה. מעניין איפה היה הצבא כל הזמן. 7 באוקטובר. ההיענות הייתה מעל המצופה, מספר המתייצבים היה מעבר לכל דמיון. 900 מיליון חיילים התגייסו למלחמה. מאחוריהם הסתרחו המוני סקרנים שיצאו אחרי הצבא לצפות בקרב המשעשע, ממש כמו אלה שנכנסו ב7 באוקטובר, צולעים וזה. את אותם סקרנים יעדה השגחה העליונה להיות העדים לניסי קריעת ים סוף, כדי שיהיה מי שיספר לעולם את השגחת הבורא. היה זה מפגן כוח מרשים, חושף עוצמה מדהימה. תוך פחות מיממה נערך צבא כוח עצום, על כל זרועותיו, מחלקותיו ודרגותיו, מתואם ומוכן למלחמה. יותר טוב מצה"ל. בהתחשב בכך שאלפי מפקדים ובעלי תפקידים מרכזיים נהרגו בשנה האחרונה, הייתה זו הצלחה מסחררת. הגדודים התייצבו במערך התקפי משולב של כל החילות. 600 מרכבות פיקוד מיוחדות רתומות ל4 סוסים אבירים עמדו אכן מצוידות בכל הנדרש למלחמה ולעשיית כל כישוף וקסם. סביבם התפרסו 900 מיליון החיילים עוטי שריוני ברזל, מקושטים בשלל אבני חן יקרות זוהרות בהשתברות של קרני השמש. היה זה צבא עוצמתי במיוחד, מורכב מ3 חילות מחץ, בעלי כושר הבקעה מיידי לשורות האויב, תוך ביטוקם בהכרעתם המהירה.
בחוד המערכה ניצב חיל הקשתים, משימתם לפגוע בחיילי האויב, בהתנפלות בזק של רבבות צלפים, שועטים כברקים תוך מרכבות פלדה מהירות, רתומות אף הם ל4 סוסים אבירים, זורעים מוות ואימה בשורות האויב, תוך כדי ירי מטווח של מטר חיצי תופת מורעלים קטלניים בדיוקם. מיד לאחר גל אדיר זה דהרו ביעף אלפי פרשים רכובים על סוסי קרב מאולפי מלחמה. בחניתות מחודנים דלקו אחרי כיסא ההתנגדות הנותרים, זינבו אחר הנמלטים לשדות הטרשים ומעלה ההרים, מקומות שבהן לא הייתה נגישות למרכבות הצלפים, והכריעו אותם ארצה. כמאסף לשטף היום הזה, הסתערו רבבות חיילי הרגלים, נישאים בכלילות על גבי עגלות פתוחות, מהם זינקו בקפיצות עזות על כל מי ששרד את מתקפות המחץ הראשונות. בראש הגייסות של המערכה האדיר הוצבו קצינים גיבורים ומיומנים, בעלי כושר ביצועי מאלף, שפיקדו על רבבות חיילים גיבורי חרב מלומדי מלחמה. החיל האימתני דמה למכונת מלחמה אדירה בלתי ניתנת לניצוח, שהקנתה למצרים עליונות מוחלטת נגד כל אויב. באמצעותו הצליחה מצרים להשלים את השתלטותה על מדינות האזור ולקנות מעמד של אימפריה רחבת ידיים, המושלת ברמה במרחב העולמי, בהגמוניה החזקה כפלדה הבלתי ניתנת לערעור. לאיש לא היה ספק, נוכח הצבא העצום הזה, אין ליהודים שום סיכוי בדרך הטבע, אפילו צל צילו, להינצל ממלכודת המוות המאיימת לשותפם. פרעה סוקר את צבאו האדיר, עובר בין שורות הפרשים האינסופיות, בחש הרגשת סיפוק וגאווה. מעניין שצבא כזה גדול רואה גמד כזה מוביל אותם. כמה סיכויים יש, אני לא יודע. הסוסים האבירים היו חזקים במיוחד, סוסי מלחמה טובים ביותר בעולם, מהירי מרוץ, בעלי ביצועים מרשימים. גם הרוכבים חסונים ובוטחים בעוצמתם, מעולם לא היו במצרים גיבורים יותר מהם. העושר בלד מכל עבר, זהב חולק ביד נדיבה, גנזי המלך העתיקים, קדושים בזהב יהלומים, נפתחו וחולקו להמוני החיילים בנדיבות נדירה, רק שיצאו למלחמה. שפע הזהב ואבני החן היה מדהים, משכורות החיילים שולמו במזומן, זהב במשקל רב. בניגוד למצופה מחייל היוצא לקרב, הטעינו החיילים את זהבם על סוסי המלחמה, בטוחים שישו הביתה בשלום עם כל האוצר. אחרת איך יהיה בזת הים? היה זה מטמון עצום, מטען סוסו של חייל פשוט הכיל למעלה מ3,000 דינרי זהב. באמתחות סוסי הקצינים הוטמנו לפחות 10,000 דינרי זהב. בנוסף למשכורות המופלגות, העניק פרעה שי לכל חייל, שרשראות זהב גדולות מעוטרות באבני בדולח ומרגליות, לקשט בהם את סוסי המלחמה. איש לא התעמק בשאלה, מדוע נהיה פרעה נדיב לב כל כך, לבזבז את אוצרותיו האגדיים שנאגרו בקפידה דורות רבים, ולחלק אותם לחיילים הרבים? המלך ציין לעצמו בסיפוק, כי למרות האבדות הכבדות והחמורות שספגה מצרים ב10 המכות, ומאובדן טובי בניה במכת בכורות, עדיין הכוח הצבאי חזק ביותר, ויכולים למגר כל אויב הקם עליהם. בפרט, אויב כזה שעד כה היה עם כנוע של עבדים, ואינו יודע המלחמה מהי, ודאי שיצליחו לקרוע אותו לגזרים, ללא שום קושי. אפשר אפילו לוותר על החרבות וכלי הנשק. אפשר להרוג אותם בידיים, ולהשליך גוויותיהם אל הים הפתוח. נו, ומי היה שם? עבדול כרים. הוא גם התייצב שם, חדור מרץ מחודש, רוח חיים הופחה בעצמותיו, אווירת הנחיים שאפפה אותו מאז החלו 10 המכות
פינתה את מקומה להרגשת הנקמה מתוקה מאוד לרשעים שכמותו. הוא ציפה נכון ונרגש לקרב המכריע עם כל הכינים שעדיין לא עזבו אותו. לא, זה לא יהיה קרב, זה יהיה טבח. הצבא המצרי האדיר ימחץ אותם עד גמרה, לא נשוב עד כלותם. המלך כבר נתן הסכמה להשמיד את עבדם לשעבר, דהיינו את היהודים. שמענו במפורש אומר, אריק חרבי תורישמו ידי. פרעה תמיד קיים מה שהבטיח. עבדול כרים זכר את המתנות העיקרות שנתן ליהודים, התמלא חרטה על האפשרות שלא יראה אותם יותר. לא, היו לא תהיה. אמר בפסקנות, נמגר אותם וניטול מהם כל מה שלקחו מאיתנו. גם אני אומר, ארדוף, אשיג, אחלק, שלל. והם יהר להציע שירותיו לצבא המלכותי כחרטום בכיר ומחשף, שובץ מיד עם סוסו האביר בצמידות לאחד מרכבות הפיקוד, משם יוכל לכוון בכישופיו על כל מי שצריך. במגוון החיילים והפמליה המלכותית המקיפה את פרעה בלטו שני האחים היהודים, דתן ואבירם, שלא רצו לצאת ממצרים עם כל בני עמם. פרעה צירף אותם אליו לצוות המלחמה, לקבינט, כי יועציו המומחים לענייני בני ישראל, כמו הכתבים החרדים אצל החילונים, וכשליחיו המיוחדים לזרוע מבוכה בין היהודים, להמרידם נגד משה ולשכנעם לשוב למצרים וללמוד ליבה. סוף סוף ניתן האות. הצבא המצרי השלים את ערכותו לקראת המרדף. תופי המלחמה הלמו, החצוצרות הרעימו, דגלי הקרב הונפו, המרכבות והפרשים החלו לשעות קדימה בדהרה מסחררת. פרעה פיתח תחבולות להגביר את מהירות המרכבות לקצב מדהים, גריז מיוחד וכל מיני. החיילים היו שרויים באווירה מרוממת, אחוזים רוח קרב בניצחון בטוח. בעיני רוחם ראו עצמם שבים הביתה עטורי זרי ניצחון, משופעים ברכוש אגדי. כולם אמרו, ארדוף אשיג, אחלק שלל, תמלאמו נפשי. פרעה בכתר מלכות לראשו יותר גדול מגובהו, ובהדרת ארגמן מלכותית מתבדרת ברוח, דוהר על סוסו האביר, כנראה זה יפוני, לפני כולם מתווה את הדרך ומפיח רוח קרב וגבורה בקרב חייליו הרבים, כשהילדים והנכדים הרבים שלו עוטרים אותו מסביב. שפעת הקלגסים השועטת ברחבי המדבר באין מעצור לא הותירה מקום לתקוות. לא היה ספק בדבר גורלו של האויב לכשיתקלו בו. פרסות הסוסים האדירים הורגלו במרמס כל הניצב בדרכם. הלוחמה הפסיכולוגית הובאה לידי ביטוי עז, החדרת מורך בלבבות האויב באמצעות קולות מטילי אימה משולבים היוצרים אפקטים של פלצות מאיימים, כמו רעש של F-35 וכמו מנגנון הצעקה שיש במשטרת ישראל. חיילים בעלי יכולת נשיפה עזות שופצו במערך הכוחות כללי כלי נשיפה בידם, שופרות וקרני חיות שונות מעובדים לכלי תרועה, בו כינוס וסלפירים מרעידי לבבות הסגירו את תפקידם. בתיאום מושלם מעורר השתאות הניפו ידיים אוחזות בכלים, ולאחר ששיקום לשפתותיהם הפיקו מהם שריקות תרועה מחרידות לב. ההרמוניה הייתה מושלמת. תזמון התקיעות בין החיילים והכלים השונים היה מדהים. נדמה היה כי מוזיקאי מעולה עומד ומנצח על סדר התקיעות להנפיק את מרב חלחול הלב. שאר החיילים לא החלישו אפיהם. גרונם שילח צבחות אימים מקפיאי דם כמו האינדיאנים, תוך כדי שמחבטים את מגיני הפלדה זה בזה בשקשוק מתכתי עז המצטרף בין קישות עזות
לסימפוניית קולות הענק. שעתת הפרסות נשמעה היטב בלב המדבר, טרם טטטטטטם טטם, מהדהדת בעוצמה רבה, מתמזגת עם צהלות הסוסים, מצטרפת בהרמוניה מחרידה, לשקשוק המגינים, תקיעת חצוצרות, קולות תרועה רמים, שהחיילים הפיקו בכישרון רב. לפי חישובי המפקדים, הם אמורים ליצור מגע עם האויב תוך זמן קצר של 2 יממות בלבד. המסע עבר במהירות, ללא תקלות. המחשבים מוצבים במרכבות הפיקוד, מצביעים על מזל גבוה מוצלח ביותר. ולמרות הצפיפות הרבה, כמות החיילים הדמיונית, הדהרה עצומה, ואיש מהחיילים לא נפגע, איש לא נפל מהסוס. זה היה סימן למזל מוצלח שעומד להם. חיל החלוץ ההולך לפני משמיע לפתח קריאות חצוצרת תכופות, איתות שמורה שנמצא דבר מה חשוב. החיילים נשאו עיניהם קדימה ואז הבחינו בו. וואו, שמחתם גאתה לשחקים. וואו, המצרים שהיו עד כה נבוכים מאובדנם המוחלט של שלל אליליהם, הריעו בחדווה ובעליצות. עת נשקפה עליהם מרחוק דמותו המתנשאת של בעל צפון, אליל ענק הניצב על עמדו בדרום מזרח המדינה, שלם ללא שום פגע. פסל נחושת מרשים בגודלו, עשוי כמין דמות שור ענק, משלב גלופת כלב רע מאיים, האחראי לדעתם הנבחרת על העושר והזהב ועל מרחבי המדבר. דמות המתכת הגמלונית הניצבת בסמיכות ים סוף התנסה לעומת פני ערכי השמיים, משרה על המאמינים תחושה מזויפת של חסינות על המגוננת מפני כל מפגע. לא היה ספק למצרים שהאלוה הזה המושל על המדבר הוא בלם את היהודים ועצר בריחתם ממצרים וסובב אותם חזרה לתחום שליטתו. כנראה שיש באליל הזה ממש, הרהר פרעה. ראו עד כמה הוא ממשי, צווחו כמרים. כל האלילים האחרים הוכו שוק על ירך, הותחו, הומסו, התאדו. והאליל הזה שרד למרות הכל. אין זאת אלא משום שהוא השראתו עלי אדמות מזל שור. ועתה לאחר שמזל תלה הוקע והובס, מזל שור הפך להיות האליל. שום כוח בעולם אינו יכול לו. הגיעו למסקנה נחרצת. מעתה יוחלף אליל מצרים. לא נעבוד יותר לתלה, נעבוד מעכשיו לשור. ממש כמו בהודו. הצהירו כך ברמה, בלי לחוש על הגיחוך, בדבר החלפת האלוהות. בלי בחירות, בלי כלום. החליפו. אבל נקריב לו קורבנות. התלהבו כולם והדהירו את הסוסים לעבר האליל היחיד ששרד. שזה היה בכוונה שהשם השאיר אותו בשביל למשוך אותם להאמין בהבלה. תוך נעקות צהלה וצמחות חדווה אצו אליו, מרתקים מבטים קדימה באדיקות עד שנפרס לפניהם האתר הנחשף במלוא גודלו. מלפנים ניצב על עומדו האליל הנחרץ בעל צפון, כשמולו במרחק מה? 2 דמויות פלא ענקיות המוצבות בפי החירות, זוכרים מאתמול. פרעה שקע במחשבות של זחיחות. אני גדול הבחורים, ובעל צפון גדול אלילי מצרים. ממולנו נשקפת מצודת מגדול, שם נמצא המטמון הגדול שכינסתי את מרבית אוצרותיי. כנגד 3 הגדולים האלה שהתקבצו יחדיו, אין שום כוח בעולם שיכול להם. כך הייתה מסקנתו הגאוותנית. החיילים התמקמו ברחבה שלפניהם, תצפיתנים סרקו במבטים את האופק, מנסים לזהות כל תנועה חשודה. כשהפנו את מבטיהם דרומה, נגלה לעיניהם התמהות מחזה מהמם. המרחב המשתרע לאורך רצועת החוף רכש פעילות יוצאת דופן. רבבות בני אדם גדשו את המקום. מבט בוחן העלה שזהו מחנה היהודים המבוקש,
שהתמקם שם פרוס לפניהם למלוא האופק. ההפתעה הייתה עצומה, כי המצרים לא שיערו נכון את קצב התקדמותם המהיר של בני ישראל. הם סברו שהיהודים נמצאים עדיין הרחק משם, אך הופתעו מאוד כשגילו שהעם המבוקש ממש ממוקם לפניהם במישור הצר בין פי החירות לבעל צפון. קציני הצבא עלצו על הזדמנות הפז שנקרתה להם. האויבים נכנסו למלכוד חסר סיכוי הישרדות. ממזרח מסתרי הים, במערב מצודת המבצר מגדול, מדרום רכס ההר הענק הניצב כחומה בצורה, צוקיו המשוננים הגולשים אל הים חוסמים כל מעבר דרומה. בעל צפון לא אכזב, הוא בלבל את היהודים בדרכי המדבר ומגנט אותם אליו מפני הזהב שלקחו מאיתנו. זאת הייתה המסקנה המצרית. נבצר מהם לדעת. אדרבה, באותו יום התגלו ליהודים מצבורי הזהב הענקיים שטמן יוסף בקרבת מקום. לא רק זה, אלא גושי זהב מובחרים נקיים מכל סיג, יהלומים ואבני בדולח שפלטו לעברם גלי הים בכמויות אדירות. התוכנית של פרעה ומפקדי הצבא המיומנים התגבשה במקום. זרוע מחיל הקשתים תתמקם במצודה ותפתח בירי חיצים עז כלפי היהודים לכיוון מערב, והצבא יתקוף במלוא העוצמה מצפון. לא תהיה ברירה ליהודים אלא ללחץ אל הים ולטבוע שם, כמו התוכנית של הפלסטינים, לזרוק אותנו לים. וככה הם הסיקו בהיגיון צבאי מקצועי עתיר ניסיון. כנראה שהאליל מסכים להשלמת התוכנית הראשונה, להטביע את היהודים כמו בממי היאור. המפקדים הססים אלי קרב לא בזבזו זמן, האות להתקפה ניתן, ההסתערות על מחנה ישראל החלה במיומנות. 600,000 חיילים אצו לאייש את המצודה הענקית המבוצרת, בעוד השאר מסתערים קדימה ברכב וסוסים, בחרפות שלובות וחידונים מאיימים. שפעת החיילים העצומה מראה להווה הרמחים המנצנצים באוויר, הסוסים האבירים המקושטים בזהב רב, נראים בדהרתם כמרחפים באוויר. וזה מסך בלב המצרים תחושת ביטחון עזה. כל הנתונים הראו שהם הולכים לנחול הצלחה גדולה. לעומתם, היהודים היו בעמדה נחיתית לחלוטין. מלבד ההפרש העצום ביחס המספרי שעמד על יהודי אחד לעומת 1,500 מצרים, ומלבד היותם עם משועבד לא למוד מלחמה, כשהעם המצרי הטוב והחזק בעולם, הרי שגם מערך עמידתם היה גרוע מאוד, שכן היו לחוצים בין הצבא האדיר לבין הים. באותו יום היה סוער במיוחד, והגלים הזדקפו כלפי מעלה ונראו למרחוק. היהודים ניצבו בתווך נעולים במלכודת אימתנית, מדרומה מתנשא רכס הרים גבוה, רגליו נושקות לים, חוסמות כל אפשרות בריחה. גם המעברים בין הערים נפקקו באופן מקצועי, עורבים עתירי ניסיון התמקמו תוך הגאיות, חוסמים כל שביל, דרוכים אכן לטפל על כל שיהין להימלט משם. בעצם לא היה סיכוי לנסות לברוח. משני צידי המחנה נהמו חיות טרף מאיימות שהבהירו היטב מה יהיה סופו של הנמלט. המצב הזה היה אידיאלי לחיל פרעה לתקוף. הקשתים דרכו קשתות במיומנות רבה, ירו מטר חיצי מוות מורעלים שפילחו את האוויר בשריקת מוות דקה, מעופפים מזרחה במסלול קשתי מדויק הישר לעבר מחנה ישראל החונים על השפה המערבית של ים סוף ותוחם את גבול מצרים מצידה המזרחי. מאז התחילו הטילים. גם חיל הבליסטראות המיומן הפגין את כוחו, זה חיל התותחנים. הקלעים טבחו את האבנים הכבדות וירו אותם במסלול בליסטי מרשים.
היה ממלא את פני הרקיע באלפי אבנים ענקיות שטסו במהירות לזרוע מוות וחורבן. אך לפני שהספיק להיגרם נזק כלשהו, זז עמוד הענן שהיה לפני בני ישראל ונסע לאחוריהם והתייצב מעבר לעמוד האש, כשהוא חוצץ לגמרי בין מחנה מצרים למחנה ישראל. ותר החיצים והבליסטראות נתקל בעמוד הענן ששוחח על בני ישראל, והוא ספג את מטח היריות, והמיסוך היה הרמטי, לא מניח לאבן או חץ להסתנן דרכו. כיפת ברזל מענן. במקביל הסתיר עמוד הענן את האור השופע של עמוד האש וגרם לעלתה מוחלטת בצד המצרי. המצרים נבוכו בתחילה מהחשיכה הפתאומית, התעשתו במהרה וחשבו להיערך למתקפת לילה, כי תרגולם פעמים רבות בהצלחה אופיינית שהאירה להם פנים תמיד, אך לא כעת. No more. התאונות הרבות שהראו מחמת החשיכה סמיכה, זעקות השבר אשר עלה במחנה המצרים, הבהירו כי הבלבול אחז בקשתים והם יורים דוצים ישירות בחבריהם המצרים, וזה הספיק לשכנע את המפקדים לבלום את המתקפה. העלתה הייתה סמיכה כל כך כהמשך ישיר למכת החושך שהייתה רק 6 ימים בחסרת היום השביעי שהושלם עכשיו. כל מכה הייתה 7, והם היו 3 ימים בחושך ואחר כך 3 ימים מרותקים. איפה עוד יום אחד? השאירו אותו לעכשיו. במצב זה לא יכלו המצרים לעשות דבר לבד מלהתבונן בעמוד אש המאיר לבני ישראל, ושהבבואה משתקפת שלו מבעד לעמוד הענן. עם רדת הלילה, מחנה ישראל פרוס על שפתו המערבית של ים סוף, חונים נוכח הים הרוגש בהמיית סער קוצף לאור החלקי של הירח. נראו גלי הים מתנשאים כנחשולים גבוהים מזדקפים בינות לקצף המים הנשבר, בדחי מתגבר, סוערים וגועשים. רוח מזרחית עזה החלה לנשוב מהים לכיוון היבשה. איש לא יכל לשער את הנס העצום המתרחש באותה עת מתחת לפני המים. בניגוד גמור לכל כללי הטבע, ייבשה רוח קדים את הבוץ שבקרקעית הים בעוד המים רבוצים עליה, ושלא כרגיל עמד עמוד האש מאחרי המחנה בעיר את החשיכה ממש כל יום. לאורו ניתן להשקיף על כל מחנה ישראל. מנגד מחנה מצרים עלתה גמורה, כי עמוד הענן התמקם אחרי עמוד האש וחצץ ביניהם ולא נתן לקרני האור לעבור על הצד המצרי. אהוליאב ניצב עם בני משפחתו על שפת הים, מבין שהמצרים תכננים מתקפת מחץ, מן הסתם ימתינו לאור היום, סוקר את המצב, בוחן אם יש אפשרות להימלט. אך לא, מצד צפון מחנה מצרים, חיילים מלומדי מלחמה צמאי דם, ממזרח סגר עליהם הים, סוער ורוגש עם גלים גדולים. מצד מערב שאגות ונהמות של חיות טרף מאיימות, ומהדרום סגר עליהם הר ענק. מעבר למחנה נצפו נחשי ענק ארסיים מעגלים את גבם כקורת בית הבד הענקית. מראיהם נורא כל כך שמאימת דמותם עשוי אדם להשאיר את שערות ראשו בבת אחת. אוי למי שיתקרב ולו לטווח יריקתם. גם בעלי כנף בחרו לא לעופף מעליהם. הצלפת ארס אחת מפי השרפים האיומים האלה היה מספיק כדי שיפלו שדודים ארצה
ולאחר מכן להיבלע לתוך חלל פיהם הפעור כמו מערה. עקרבים מזרי אימה חלפו על פניהם, זוקרים את מוטות הרגליים הענקיות המתנשאות לגובה של 2 מטר. בזה ניתן לשער רק את גודל בלוטות הארס שהכיל זנבם. בדרך הטבע אין אפשרות לצאת מכאן. כך הרהר אהוליאב. אבל עלינו לפתוח באחד ויחיד, הקדוש ברוך הוא שיחלץ אותנו מכאן. מי שהוציא אותנו ממצרים בניסים גדולים, ודאי יושיענו גם כאן. היה ברור לו שזוהי גם הרגשת אביו ובני משפחתו, והיה שלב לגמרי. אך לא היה בטוח לגבי בצלאל שדודיו מתו, הכופרים, כי בניגוד גמור לשלווה שאפפה עד משפחתו, היו הרבה יהודים שהיו במתח עצום. אנשים שהאמונה הייתה עדיין רופפת, וחסר להם את הביטחון בשם. במחשבות ייאוש תקפו אותם. מה לעשות? לקפוץ לים הסוער או להסגיר עצמם לידי האויבים? אין למצרים צורך ללחם בנו. אם רק יחתרונו במצור, נתמוטט מצמא ורעבון, כמו שהיו צריכים לעשות בעזה ולא עשו. בהתחלה אמרו, לא הכניסו להם לא אוכל ולא משקה ולא דלק ולא כלום. בסוף נותנים להם כדי שלהם כוח ללחם. אבל משה רבנו הרגיע את הספקנים והחדיר בהם ביטחון בישועת השם. מידת הדין באותה שעה התגברה בשמיים, והקטרוגים על היהודים שהם גם עובדי עבודה זרה ולא התנתקו ממנה לגמרי היו כבדות משקל. השר של מצרים טען בתוקף, אין הצדקה להעביד את המצרים ולהציל את ישראל. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אז כדי לזכות לישועה ונס זקוקים ישראל לזכות גדולה, כמו מסירות נפש מתוך ביטחון גמור בשם. ונמצאה הזכות. היה זה נחשון בן עמינדב, גיסו של אהרון הכהן, בלימים נשיא שבט יהודה. הוא בטח בשם ללא גבולות. מתוך אמונה שלמה בישועת השם, חרף את נפשו, התעלם מהסכנה המוחשית בים הגועש, והשליך עצמו לזרמי המים החזקים, כשרגליו מבוססות בקרקעית הים הסמוכה לחוף, התקדם פנימה עד שהמים הגיעו לחותמו. ואז ואין יכולת להמשיך, נעצר וערך תפילה לבורא עולם שיושיע אותו, כי הגיעו מים עד נפש. כשראו ישראל את מסירותו, נמסכה בהם אמונה איתנה בשם, ונכנסו גם הם לים הרוגש. בצלאל היה נבוך, פנה לאהוליאב בתמיהה, איך ניכנס למים האדירים האלה? מילא אני יודע לשחות, אבל מה עם סבתא? ומה עם בת 7 בת השנה? ויוסף בן השנתיים? הפנים של אהוליאב אורו באור האמונה השלמה, מאחר והבטיחנו השם על זאת, אין ממה לחשוש, פסק בביטחון. היהודים נכנסו אל המים התוססים, חותרים, מבוססים ברגליים בין הגלים הרוגשים, מתקדמים יותר ויותר לעומק הים, מגביהים שולי גלימתם, עד שהמים גאו ועברו ירחיהם. הייתה זו מסירות נפש עצומה נובעת מאמונה חזקה, ששאבה עידוד רב מהדוגמה שהראה נחשון, שקוע במים עד חותמו, מתחזק על עומדו, לבל ימעד ויסחב בזרמי המים, בתפילה נרגשת, מתחנן לשם שיצילם. מעודד ממראה משה עומד בתפילה, ידו הימנית אוחזת במטה האלוהים, והשמאלית נטויה אל הים הסוער, מתחנן ומבקש רחמים שהקדוש ברוך הוא יבקע לבניו דרך בתוך המים. ואז
ואז התחולל הנס האדיר. בכל רעש גדול נהם הים נהמה אימתנית שנשמעה בעולם כולו. הלא יאומן התרחש מול עיניהם של מיליוני יהודים מהים הגועשים. זעו לפתע אנה ואנה, חושפים את הקרקעית שהייתה ספונה בתהומות 2500 שנה, מייחלת מאז בריאת העולם ליום שתקיים את נדרה לסלול את הדרך לבניו של בורא עולם בתוככי המצולות. הים חזר לאיתנו לתנאו הראשון, שהשם השביע את הים שיבקע לפני ישראל. 12 נתיבים הוטבו בלב המים ההומים, נפרסים לרווחה, ברוחב 1.5 קילומטר כל מסלול. עומד אכן לקלוט שבט שלם עם הנשים והילדים ועדרי הבהמות, 54 מיליון חמורים. צריך להיות ממש חמורים, לא לשמוע את ההמשך, שיבוא בהמשך. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי חנניה בן ישוע אומר,